ליגת הבורסה לניירות ערך. שבת שלום, ברוכים הבאים למחזור השמיני מליגת הבורסה לניירות ערך. שתי קבוצות שמגיעות אחרי ניצחונות נהדרים נפגשות היום ראש בראש. מכבי פתח תקווה מארחת את הפועל חדרה, אצטדיון המושבה ערוך ומזומן. מכבי פתח תקווה השנייה מלמעלה, הפועל חדרה השנייה מלמטה, אבל ראינו את הפועל חדרה כשהיא רוצה והיא גם יכולה והיא מקבלת יריבה ראויה, היא יכולה גם לנצח. השאלה איך היא תתמודד היום עם מכבי פתח תקווה המלהיבה. ממש סוג של לחזק את האמצע, אבל זה אומר שהמגינים צריכים לעלות הרבה. ינון אליהו, ירדן כהן, כמו שאנחנו רואים עכשיו, צריכים לתמוך הרבה יותר בהתקפה. טוב, הבן הבועט לעמוד, איזו הסתמנות נהדרת של מכבי פתח תקווה. הוא שמאלי או ימני, תגיד לי? כשצריך הוא גם שמאלי. איזו טכניקה ברגל החלשה שלו, וואו. זהו, אז מכבי פתח תקווה עם כל המחמאות על ה-20 דקות הראשונות, אימה פעם אחת. הכנסת הכדור, זה יכול להיות הראשון! או, בכדור חלש של עודה מרשל. והנה האיום הראשון למסגרת. הגיע הזמן. והפועל חדרה תוכל לצאת קדימה, אבל היא חייבת לעשות את זה מהר אם היא רוצה לייצר כאן הפתעה. בונג בונגי, בונג בונגי, עודה מרשל מנסה את הביתה, וזה בידיים של אריק ינקו. קוראת שאוסי ארדילה שיחק פעמים אחד במונדיאל? 78 זה היה, נכון? היינו בטוחים שרק שוער עם אחד על הגב עד שהגיע ארדילס. הנה סוליץ', כדור טוב, ארד בר, 1-0 מכבי פתח תקווה, הוא 95 שניות על המגרש, הוא כובש והוא מעניק יתרון למכבי פתח תקווה. ואם תרצו, ארד בר גם כובש את שער הבכורה שלו בליגת הבורסה לניירות ערך. גם אם המאמן מורחק, זה שינוי של מאמן. כדור הלך לסוליץ' באגף, מהצד השני נכנס אבדה, עשה איתו דאבל פאס, ארד בר הצטרף מהקישור לעומק, כל הדברים שלא עם מכבי פתח תקווה במחצית ראשונה. סוליץ', הנה הבעיטה, מעניין אבל לא מדויק, זה היה תמיר גלאזר. איזו טעות, סוליץ' יכול להקדים שם את כולם, וסוליץ' מכניס כדור לאבדה, תראו כמה הוא מהיר, אבל הכדור הזה מגיע ישירות לידיים של רובי לבקוביץ'. ינקו עדף את זה, וליאל אבדה נשלח למתפרצת. מה יעשה ליאל אבדה? מטעטע ומבלבל, ומקבל את זה עמי בריבו, ויש את סוליץ' ברחוק, סוליץ' מחכה! לבקוביץ' מקדים את כולם, קרן. אני לא יודע אם בריבו ניסה למסור רוחב כמו שהוא היה צריך לסוליץ', או ניסה לבעוט מזווית מאוד מאוד קשה. הוא היה צריך להוציא את הכדור. פתח תקווה רוצה להכפיל. הכדור הזה יוצא רחוק. שוזר בצהוב שני. איזו טעות. והנה בריבו. זו ההזדמנות! וזו רק הייתה הזדמנות של טי בריבו. המתפרצות של מכבי פתח תקווה חייבות להיות הרבה יותר מדויקות. דיברנו על זה שבדקות שישארו ונשארות למכבי פתח תקווה היו הרבה יותר הזדמנויות מאשר חדרה. מה זה משנה 2-0 או 1-0? שינסו להשיג שער שוויון, ולסיסי יש משחק רושטוב, גם קומה בתוך הרחבה, סיסי שם, הנה השוויון! לא! איזו הזדמנות להפועל חדרה! לא להאמין, הכדור הזה עולה ומרמנטיני מפספס. מכבי פתח תקווה מנצחת 1-0 את הפועל חדרה כשגיא לוזון מחלק הוראות מהיציע ומעפילה אל פסגת טבלת ליגת...